בוקר טוב, חברים. רציתי להציג לכם את הקמפיין החדש. שמלה, נראית ממש יפה עלייך, ענתי. מותר לי לחמיא לך על איך שאת מתלבשת או שזה כבר לא מותר עכשיו? לא, מותר, מותר. מותר לי להגיד גם שרזית? כן, מותר. מותר לי להגיד שהציצים שלך ממש יפים בשמלה הזאת? נו מה, זאת הייתה בדיחה, יאללה, מה עכשיו? לא, אני, אוקיי, מותר לצחוק? לא, לא, אני קצת נבהלתי. סבבה. אפשר לחזור למוצר? יאללה. אז שנה שעברה אנחנו התחלנו השקה רכה של המוצר. תגידי, מותר לי לעצור אותך שנייה? כן. אז מותר לי. עצרת כבר, מה את רוצה? כלום, את יודעת איך זה שנשים לפעמים מאוד אוהבות לדבר, חופרות, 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 אז רציתי רק לוודא שמותר לנו להגיד לכם להפסיק לחפור, כי אתם חופרות. אוקיי, לא נראה לי שזה מה שקרה פה. יו, איך בא לי קפה, לא שתיתי כלום הבוקר. איך זה עובד עכשיו, ענת? מותר לי לבקש מלירון שתאכין לי קפה? אתה לא יכול לקום להכין לעצמך קפה? לירון! שאלתי את ענת קודם אם זה בסדר שתכיני לי קפה, והיא אמרה שלא. מה את אומרת? הכי בכיף, מה ש... מה? אולי תחליטו ביניכם מה אסור, מה מותר? תצאו החוצה, תדברו. לא. לירון, את יכולה לצאת בבקשה? נשים, נשים, שק של נחשים. תודה, לירון, נשמה. אז שניים קפה. שניים אפשר. טוב, צחקנו, נהננו, עכשיו אפשר לחזור למוצר? יאללה. יופי, מצוין. אז שנה שעברה אנחנו התחלנו בהשקה רכה של המוצר. אנחנו סתם שואלים, אגב, אם מותר. אני אומר לך את זה בתור גבר שמעריץ נשים. וואלה. הוא יותר פמיניסט ממך. כן? הוא כל הזמן אומר שהוא לא מבין איך נשים מסתובבות עם חיות כמונו. אין לכם מושג מה זה גברים. אין לך מושג מה גברים אומרים על נשים שנשים לא שומעות. מה גברים חושבים על נשים ואתן לא יודעות. מה גברים עושים לתמונות של נשים בפייסבוק ואתן ממשיכות להעלות את התמונות. כל הזמן מדברים על זה, אז... אין לכם מושג, אין לכם מושג. די, נו די. תעזבו אותה כבר, תנו לה לדבר, מנסה כבר שעה להתחיל. מותר לי להתערב לטובתך, נכון? טוב, חברים, תקשיבו, זה מה זה לא מקצועי מה שקורה פה, באמת? סליחה, אני ממש מצטער, אני... מה אתה מצטער, טמבל? מה, למה מותר להגיד שזה לא מקצועי, אה? למה מותר הכל? ענת, אני יכול להגיד לך משהו? מותר לי להגיד לך שאת טיפ-טיפה אגרסיבית, כן? מותר לי להגיד לך שהקמפיינים האלה מוציאים אתכן לא טוב? שהם רק פוגעים בכן? תקשיב, אין לי מושג על מה אתה מדבר, אני כולה מנסה להעביר פה מצגת. תניח לה כבר, אתה לא רואה שאתה מציק? סליחה, מותר לי להגיד לו שהוא מציק? מציק? תגיד לי, מה זאת אימא שלך? מה אתה אומר? לא תדבר לך, אני לא אסתם לדבר שלי בחיים. אימא שלך, אתה מדבר. בעולם שכבר לא ברור מה מותר ומה אסור, דבר אחד תמיד יהיה מותר. חטיף פמיליידי מפנק. שילוב מדהים של שוקולד אוורירי ופרחיות נגיסות לגזרה שתמיד תגרום להם לבדוק את הגבולות. קאט, תודה. סיוט אלוהים. קשת 12, הטלוויזיה של ישראל. קשת.